מה, אוריה, אתה אוהב ג'לי? כזה ג'לי פטל? כן, למתוק. ובננות? גם. גם? אז אנחנו נעשה קינוח מקסים. זה קרם של גבינה, קצת מוקצף. מגיעות כאלה של ג'לי, בננות, יהיה כיף. אז בואו נתחיל. אז עושים לנו כאן בתוך המערבל גביע של גבינה 5%. את הכל. מעולה. נשאר ככה עם הכף, אני אתן לך גם שמנת, יש לנו שמנת של 9%, זה שמנת חמוצה, גם את הכל. ככה נופל בבום אחד, נפל. מעולה. זה קינוח כיפי כליל כזה. יופי, עכשיו בואו תשים לימון פשוט, תשפוך את הלימון בפנים. אבל למה זה חמוץ? למה מוסיפים חמוץ לקינוח? אנחנו עושים חמוץ וגם מתוק, ובעצם זה ידגיש לנו את הטעם של הגבינה. הגבינה היא חמוצה מלכתחילה, עכשיו ייתן אקסטרה חמיצות. את כל הדבש, עכשיו גם כפית, צריך לנוח. הדבש, אם הוא לא יוצא לכם או לא נוזל לכם, קודם כל זה סימן טוב אם הדבש קצת גבישי, זה אומר שהוא טבעי, ואם הוא לא נוזל, אז פשוט אפשר לשים אותו טיפ-טיפה במיקרו, או בתוך מים חמים קצת וניל. שים בערך חצי מהכמות. מצוין. ואנחנו נפעיל. על איזה מהירות להפעיל? נתחיל מהירות איטית ואנחנו נגביר. אנחנו מתחילים לאט ואז קצת יותר מהר, הלאט בשביל שכל החומרים יתאחדו והמהר בשביל להתחיל להכניס אוויר לתוך התערובת. יופי, עכשיו אתה יכול להגביר. מעולה. בינתיים בוא נחתוך את הבננות. אני אקלף לך אותם. כמו לפרוסות? כן, תפתוך אותם פשוט לעיגולים. קצת יותר דק. יופי. הנה, מוכן לנו. אפשר להגיש את המנה? אז בואו תמידו כאן את שתי הסלחות סימפרו. נראה מה אתה רוצה לטעום? טוב. טוב? ואנחנו עושים מהקרם. עכשיו, פשוט תפזר ככה, ואיך שהיד היפה שלך יודעת לעשות, מין תנועה ספירלית כזאת את הבננה. כל אחד יכול לשים איך שהוא אוהב. מי שרוצה יכול להחליף את הבננה בטוט או בפטל. יש היום לקנות פטל קפוא גם, שאפשר להשתמש בו, פטל טרי. ויש לנו כאן ג'לי פטל. בוא ניקח שתי כפיות, ואנחנו נקרוץ ככה. עיגולים חמודים כאלה, ביניהם. כל אחד לפי איך שהוא אוהב. איך הוא יהיה תקשט איך שאתה אוהב. יפה סידרת את המניפה. מעולה. עושים מלא של ננה ככה. אז יצרנו כאן קרם גבינה עם בננה וג'לי, ואפשר גם לשים אותו במקפיא קצת, אם רוצים אותו, לאכול אותו כמעט כמו גלידה. ושיהיה לנו קיץ קריר, תיאבון.